נגד כל מדינות האזור, מצרים וסוריה ולבנון וירדן ועיראק, ניצחנו בשישה ימים, כשהייתה לנו רוח גבית והשם היה בעזרנו. שבע שנים מאוחר יותר, מלחמת דורה תפסה אותנו בזמן קשה ביום הכיפורים. זה לקח תשע עשרה יום עד שהם נכנעו כולם. <kullan> אבל היום כבר זה 120 יום. ויחשבו שיכריעו אותם. זה אספסוף, זה בלי טנקים. כל המלחמות הקודמות היו נגד טנקים, נגד מטוסים, פי שתיים ושלוש משלנו. אין להם טנקים, אין להם מטוסים, אין להם אפילו טילים, זה רקטות, הן לא מונחות בדיוק למטרה. לכן, בתוך עשרת אלפים פצמ"רים ששדרות קיבלה, אולי ארבע, חמש, מגעו בבתים. אבל היום הם כבר מודים שהם לא יצליחו לכבוש לצח... את זה. היום הם כבר יודעים ש-80% מהמנהרות מתחת האדמה, הם לא הצליחו לגוע בהן ולא להגיע אליהן. לא סתם איזה מנהרה של 20 מטר, רק השבוע גילו מנהרה מצפון הרצועה עד לדרומה, כביש 6 מתחת האדמה. והם לא ידעו עליו. לא ידעו. גם אחרי מאה ימי מלחמה, הם בכלל לא ידעו את זה. אנחנו רואים שיש להם לא רק רמטכ"ל מעולה, מוחמד דף, אלא גם מהנדסים ושומרי סוד. ממנהרות כאלה עשו אלפי אנשים, אלפי עובדים. וכל השב"כ והמוסד שכל כך מתגאים יודעים הכל. איפה אתם יודעים את זה? לא שלחנו אתכם לנורוורגיה או למונגוליה. לא לצ'ילי או לאנטארקטיקה. כן, ואתם לא יודעים כלום. אבל כלום בריבוע. אז תבינו איזה נישים השימוש שלנו.